שבוע טוב, ברוכים הבאים לאין שרה, ליגת ווינרסל פותחת סיבוב שני, רוני נהריה שחטפה 21 נקודות הפרש במפגש הקודם עם הירוקים מחיפה, חוזרת הביתה לאחר שני הפסדים מאז הניצחון מול מכבי תל אביב כאן בבית, והם רוצים להסיר את הקוף הזה מהגן. שני עיבודים, 6 דקות 20, בושון מתעורר בזמן, ורגז נותן לו, ושוב רביץ', בום! עוד 2 לחיפה. בטלומאו על המגרש בחיפה, וזהו, שום, מישהו גד. 6 עיבודים לעירוני נהריה, 6 גם לחיפה, ומה אני אגיד לך, עבירה מיותרת. חיפה מבינה שנהריה לוחצת, ומכבי חיפה צריכה את הנקודות, מקבלת 2. חדירה נהדרת של פאקנר. רוז'ו. גרייבס כבר דפק משם שלושה, והוא מוסיף עוד אחת. חיפה רצה לפלוס 12. אז זה 7-0 מהטיימאוט. אלכס לא אוכל את ההטיות של אואר עם הפנים לסל. הפער כבר 15. 18 למכבי חיפה, פסק זמן של אלפסי. גרייבס מצוין היום. גרייבס, משם הוא זורק. ועוד איך זורק. גרייבס לוהט הערב, והוא מקפיץ כאן את חיפה. תראה, חנן קולמן שומר בית ספר להגנה על הכדור. הכדור ושולח לרוז'ו שעולה ומסיים את זה עם עוד 2. ורוז'ו רץ, מתקתק את הפרקט, דיברתל אומר מחוץ לקשת, גם זה נכנס, חיפה בערב פנטסטי מהשלוש. קולמן, נהוורגס, חוצה לסלסטין, יש לו, עלה ופגע. מכבי חיפה חוגגת ניצחון שני ברציפות, ניצחון שביעי לעונה, מעלה את מאזנה ל-7-5, וזה בסך הכל ניצחון חוץ שני העונה לרמי אדר והשחקנים שלו, ארז.